משפחת אחריי. מוכנים לשנה החדשה? זה אתגר הכושר לשנה החדשה. בוא נראה. חילות צמיחה ביד אחת. יורדים למטה ב-10 שניות, עולים בחזרה ב-10 שניות. שימו לב להיות עם ידיים ברוחב כתפיים, להרחיק כתפיים מהאוזניים, בטן פנימה, רק הרגל זזה בלי האגן, להיצמד כמה שיותר קרוב לקיר, לעלות בזהירות ולרדת בזהירות. הצלחה! ויאללה, שלנו שנה מאתגרת.